היום הזה חזרנו כיצד לממן תרופות שאינן כלולות בסל התרופות, גם תרופות שנמצאות בתוך הסל, הרבה כסף, יש לא מעט ישראלים שנאלצים לצד המחלה להתמודד גם עם השאלה הכספית, שאלת המימון של התרופות שהם זקוקים להם. שירה כלפון, שלום לך. שלום לך. את אחראית תחום הנגשת תרופות יקרות בעמותת חברים לרפואה. ספרי לנו על העמותה. אני חלק מהצוות של העמותה, כולנו עובדים ביחד. העמותה עוסקת בעיקר בסיוע לאנשים שלא יכולים לרכוש תרופות בארץ, בין אם הם אנשים קשי יום, נתמכי רווחה, שצריכים תרופות שהן כן בסל, ובין אם הם אנשים שצריכים תרופות מאוד מאוד יקרות שלא בהישג ידה. ואת אומרת לנו שבעצם עיקר הבעיה בעניין הזה, שירה, נמצאת אצל אנשים שזקוקים לתרופות שהם, כן, הם נמצאים בסל התרופות, יש מימון, אבל גם את מעט הכסף הזה כדי לקנות את אותן תרופות, גם את זה אין להם. חולה כרוני בקהילה צריך לשלם תקרת השתתפות של 900 שקל לרבעון, כלומר 300 שקל בחודש. מי שחי על קצבאות ביטוח לאומי וצריך מתוכם לשלם את כל ההוצאות מחייה, בסופו של דבר התרופות זה מבחינתו כבר לא בהישג ידו. יש הערכה, איזושהי הערכה, כמה אנשים בישראל לא יכולים לקנות את התרופות שהם זקוקים להם בסופו של דבר? אנחנו שולחים מדי חודש ל-4,000 משפחות, בתי אב, את החבילות תרופות שלהם, והם כולם אנשים שאופנו על ידי עובדים סוציאליים בקהילה. יש כמעט עוד בערך 10,000 איש שמבקשים להיכנס לפרויקט שלנו ולא נכנסים, כי אנחנו פשוט לא, אין לנו מספיק תרופות לנפק עבורם. אז אנחנו מעדיפים לתת את ה-100% למי שכבר אצלנו. איך אתם אגב מספקים להם את התרופות? איך מממנים את הדבר הזה? יש לנו שני פרויקטים. פרויקט אחד, בעצם אנחנו אוספים מהציבור תרופות שנשארו אצלהם, ויש לנו למעלה מ-300 נקודות איסוף בכל רחבי הארץ. שזה דבר שהוא מותר לקבל תרופות? כן, יש לנו אפילו תיקון בפקודת הרוקחות שמתירה לנו לעשות את זה. ולמעשה, למעלה מ-11 רוקחים מתנדבים, הם בעצם עושים אצלנו את המיון, ומה שפג תוקף נשלח להשמדה ירוקה, ומה שנמצא כאשר בעצם מנופק לאנשים, כן. והתרופות מגיעות אליהם עד הבית בכל רחבי הארץ. טוב, בוא נדבר על המקרים היותר מורכבים. אנחנו שומעים כאן לא פעם על חולים שזקוקים למאות אלפי שקלים לפעמים בחודש, כדי לממן תרופות שהן אינן בסל התרופות. מה אפשר לעשות במקרים כאלה? רציתי להגיד לך שבנוסף לאיסוף תרופות מהציבור, יש לנו גם בית מרקחת מורשה שלנו, שמקבל תרופות מחברות תרופות. בעצם יש לנו אפשרות לאסוף את כל התרופות שנשארו אצל האנשים, היקרות, או מהציבור, או באמצעות חברות התרופות שבחרו לסייע לקהילה באמצעותנו. בעצם פונים אלינו אנשים, ואנחנו נותנים ככל שאנחנו יכולים לתת את התרופות שיש בידינו. יש לנו... יש איזושהי עזרה, איזשהו סיוע מצד חברות התרופות? כן, בגלל זה בנינו... מאוד חזקות, יש הרבה כסף, אולי גם יש איזשהו מקום לסייע לאותם אנשים חלשים. בגלל זה בנינו, הקמנו בית מרקחת מורשה שמתנהל אצלנו, שאנחנו קוראים לכל חברות התרופות, ויש לא מעט חברות תרופות שמשתפות איתנו פעולה, שבוחרים לתרום את התרופות, לצייע לציבור באמצעותנו, אומרות, תעזבו אותנו, אנחנו לא יודעים למי לתת, למי לא, קחו אתם, תעשו את הבדיקה הזאת, וכך אנחנו עושים באמת. כן, זה פרויקט חשוב, ואנחנו מאוד שמחנו להעיר אותו כאן בתוכנית שלנו, שירה כלפון, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה, אני עוסקת בסיוע, מרכזת את המחלקה שמאתרת עורכי דין מתנדבים לסייע לאנשים. אז מי שרוצה לסייע, כמובן בעניין הזה, גם בעניין המשפטי וגם בעניין של התרופות, עמותת חברים לרפואה, זה המקום לחפש. שירה, תודה לך. תודה רבה לך. תודה רבה.